בוקר טוב, אני מבקש להתייחס עוד לדף של של אתמול, של שבת קודש, בהבנה של מחלוקת רבי ורשב"ג. לדעת רבי יוחנן, כך ביאר רשב"ם, לראשון יש רק קניין פירות, כשאדם אומר אחריך לפלוני. אז אם כן, המחלוקת היא, האם בין רבי לרשב"ג, האם קניין פירות כקניין הגוף דמי או לא? לפי רבי, קניין פירות לא כקניין הגוף, ולכן הוא לא יכול למכור את הגוף. ולרשב"ג, קניין פירות הוא כמו קניין הגוף, ולכן הוא יכול למכור את הגוף. כך הבין רשב"ם את המחלוקת. התוספות אמר שגם לרבי יוחנן, המחלוקת בין רבי לרשב"ג היא האם באמת, כשאדם אומר אחריך, יש לו לראשון רק את הפירות, שהם כגוף או לא, או שיש לו גם את קניין הגוף, כמו שיגיד ריש לקיש. כלומר, המחלוקת היא לא תלויה בשאלה האם קניין פירות כקניין הגוף. יכול להיות שקניין פירות לא קניין הגוף, אבל השאלה מה הוא התכוון לתת לו כשהוא אמר אחריך לפלון. האם הוא התכוון לתת לו רק את הפירות, או הוא התכוון לתת לו גם את הגוף. יש אפשרות שלישית שרבנו יונה מעלה אותה בשם הגאונים, שאומר שבאמת הם נחלקו בשאלה האם הוא התכוון לתת לו את הגוף או לא, אבל המחלוקת אם הוא התכוון לתת לו את הגוף או לא תלויה בשאלה אם קניין פירות כקניין הגוף. ואפשרות רביעית שרבנו יונה עצמו אומר אותה, של חולה על מה לראשון אין אלא פירות בלבד, ולכו לאלמה, קניין פירות כקניין הגוף דמי. אלא שגם אם קניין פירות כקניין הגוף דמי, אז עדיין לא אומר שאתה יכול למכור את הגוף. כיוון ש... אז מה אם קניין פירות כקניין הגוף? אבל אין לך את הגוף. ורבן שמע מגמליאל אומר, שהפירוש הוא שברגע שאתה בא ואומר שקניין פירות כקניין הגוף דמי, אז המשמעות היא שבעצם אתה נתת את הכל לראשון, אלא אם כן, הוא לא ימכור את זה. אבל בהנחה שהוא כן ימכור את זה, אז אין החינמי, נתת את הכל לראשון. עד כאן ההבנה איך רבי יוחנן הבין את מחלוקת רבי ורשב"ג. אבל ריש לקיש הבין את זה אחרת לגמרי. כולם מודים שקניין פירות לא כקניין הגוף דמי. אלא שהשאלה היא, מה זה קניין, מה זה אחריך? אפשרות אחת, כך אומר רשב"ם, לדעת רבי, לראשון יש רק קניין פירות, וקניין פירות אפשר למכור את זה. ולדעת רשב"ג, באחריך, כשאדם אומר אחריך, יש לו לא רק קניין פירות, אלא גם קניין הגוף, כל עוד זה בידו. וקניין הגוף של השני לא יחול מעכשיו, אלא רק אחר כך. אחרים רצו להגיד, שלדעת ריש לקיש, המחלוקת בין רבי ורשב"ג, האם כשאנחנו אומרים אחריך, זה כאומר מעכשיו דמי או לא. לדעת רבי, הפירוש הוא שכשאדם אומר אחריך, אז כאילו הוא אומר מעכשיו זה כבר שייך לשני, ולראשון אין רק פירות. ואילו לשני, לדעת רשב"ג, כשאדם אומר אחריך, השני יקבל את הגוף רק אחרי הראשון. רבנו חננאל עולה ממנו אפשרות מעניינת נוספת, ככה עריף הביא אותו, שגם לריש לקיש נחלקו בשאלה אם קניין פירות כקניין הגוף דמי, ולדעת רבי שמעון וגמליאל, קניין פירות הוא כקניין הגוף. אוקיי, אז זה נושא אחד. נושא שני ששווה לדון בו הוא, זה לגבי מכירת הגוף, מה לגבי מכירת הפירות? אז רשב"ם אומר שלגבי מכירת הפירות אין ויכוח, שלדעת רבי ברור, שלדעת כולם ברור שמותר למכור לכתחילה, גם לדעת רשב"ג, כך רשב"ם אמר. אבל תוספות ראש אמר שמשמע שלדעת רשב"ג אפילו לכתחילה אין לו אלא את הפירות אם הוא תלש אותם, אבל למכור את הפירות מה פתאום? והרב"ד לוקח את זה אפילו עוד יותר מרחוק, הוא אומר שלדעת רשב"ג אסור לו למכור את הפירות
כי הם ניתנו לו רק לצורך אכילה ולא לצורך מחיר. שבוע טוב.